שלום לצופים היקרים, אנחנו נדבר היום על איזו תפילה היא התפילה הטובה ביותר. אנחנו חושבים כל מיני סוגים של תפילות אנחנו שומעים, אנחנו שומעים פרקי שירה, אנחנו שומעים שיר השירים, ללכת לצדיק הזה, ללכת לקברי צדיקים, ללכת להתפלל בקבר רשב"י, זכותו תגן עלינו, באריזה, ברבי יונתן בן עוזיאל בעמוקה לשידוכים, ברבי יהודה בר אילאי לפרנסה. רבי מאיר בעל הנס, בכותל המערבי, אבל ישנה תפילה שהיא הטובה ביותר. אומרת לנו התורה בספר בראשית, פרק כ"א, על ישמעאל. כנראה ששמו ישמעאל, בהתחלה, כשאברהם אבינו קרא לו, זה שישמע אותו האל. כי תפילה זה הדבר חשוב מאוד, כי כתוב שהקדוש ברוך הוא גרם לצער לאבות ולאימהות. כי הקדוש ברוך הוא מתאבה לתפילתן של צדיקים. הם, הוא מתאבה לתפילה, איזה תפילה? על זה אנחנו מדברים. כתוב כאשר ישמעאל, אה, אברהם אבינו, אומר לאמו, להגר, אה, תלכי. לאחר ששרה אומרת לאברהם, גרש את האמה הזו ואת בנה, והוא נותן לו חמת מים, כד מים מעור. אה, והוא שם את ישמעאל על כתפיה, והיא הולכת וצועדת, והיא טועה במדבר, ומשליכה את ישמעאל תחת אחד השיחים. ישמעאל הגיע, היה לו כנראה חום, אולי הוא קיבל מכת שמש, הוא במצב קשה ביותר, הוא הולך למות, ואימא שלו עומדת מרחוק ומתפללת, אומרת התורה, וישמע השם את כל הנער באשר הוא שם. אומרים לנו חז"ל את קול הנער, ולא את קולה כל, של אמו. האמא עומדת ומתפללת, אבל הקדוש ברוך הוא שומע את קולו של ישמעאל. אומרים לנו חז"ל חכמינו זיכרונם לברכה, התפילה הטובה ביותר, הנשמעת ביותר, קודם כל תתפלל אתה. קודם כל, הקול שלך, הקול שלך. את יושבת ומתפללת, וישמע השם את קול הנער, את הקול שלו, באשר הוא שם. במציאות הקיימת שהוא נמצא בה, ותכף נסביר את ההמשך. אבל דבר ראשון, את רוצה להתפלל. את אל תפני לאחרים. דבר ראשון, את תתפללי. אתה תתפלל, כי התפילה שלך... בוודאי, זה גם מובן מאוד. הרי כתוב שצדיק צריך, מתי שהוא מתפלל על מישהו אחר, כתוב עד שיכלה עצמו, עד שיכולה בשביל השני. מה הכוונה? כאשר לי יש בעיה, כאשר לך יש, אז אנחנו, כל אחד, אדם יודע את הצרות שיש לו, והתפילה שלו זועקת מבפנים. כאשר אני מתפלל על מישהו אחר, בוא נאמר, זה לא תפילה של מאה אחוז. זה לא תפילה כמו שאדם מתפלל על עצמו, תפילה שזועקת מנבחי הנפש שלך, שלך, כי זה נוגע אלייך. זה בוודאי תפילה הרבה יותר מאשר תפילה שמישהו אחר מתפלל עליי. מדוע? כי מה זו תפילה? תפול... תפילה זו בקשת רחמים. חז"ל אומרים על תפילה רחמי, רחמים. וכאשר קורה לי משהו, אז אני זועק. אני זוכר שבתוכנית רדיו מסוימת העליתי לשידור בחור, בחור בשם uh, סטניסלב, בחור מאור עקיבא. הבחור הזה עמד במחסום בחברון, והנה הגיעה מחבלת עם בקבוק, זה היה נראה בקבוק uh, רגיל, בקבוק שתייה, היא מתקרבת אל המחסום, חיילים לא חושדים בה. וכאשר היא מתקרבת אל אותו חייל, היא פותחת את הבקבוק, תופסת את הבקבוק ושופכת את כל החומצה לתוך העיניים של אותו חייל. הח החייל מאבד את הראייה, הוא זועק. מיד מזמינים מסוק, מפנים אותו לבית החולים בלינסון, כאשר המסוק נוחת, מריצים אותו מיד למחלקת עיניים, מביאים את... מנהל המחלקה, הוא בודק, הוא בודק, הוא בודק, מנסים לעשות משהו. לאחר שבוע ימים, אומרים לו, מאוד מצטערים, סטניסלב, אתה לעולם לא תראה. בחור בן 19 וחצי. בואו נחשוב איזו גזרה קשה זו. איזו גזרה? הוא מדבר עם החברים שלו באור עקיבא, מגיעים חברים, מגיעים חיילים, ומתפללים, אומרים לו, תתפלל, והם מתפללים ומתפללים. יום אחד, סטניסלב לאחר כשבועיים שהוא לא רואה, הוא שוכב ככה במיטה, ואז הוא אומר לי, זועקת מתוכי תפילה! זועקת מתוכי תפילה! אני קם וממשש כל מקום שאני נמצא בו, ואז אני מרגיש את הקיר, וככה אני מתחבר לקיר, וכאשר הגעתי לזווית, ככה אני צועד והגעתי לזווית, אני נעמד שם וזורק מתוך הנשמה, אבא, אלוקים, תעזור לי, תעזור לי לפחות שאני אראה לפחות בעין אחת. ואז אני חוזר ואני בוכה ואני שוכב במיטה, הוא אומר לי, לא אחרי זמן רב, פתאום מגיע לשם, פתאום מגיע לשם האדם. הוא אומר לי, סלח לי, אני לא יודע מי מדבר איתי. Uh, כמה זמן אתה שוכב כבר פה, שלושה שבועות, uh, שפכו לתוך העיניים שלך חומצה. כן, אני אומר לא לו, סלח לי, מי אתה? הוא אומר לי, תראה, אני סטאג'ר, אני רופא עיניים, אני בסטאז שלי כרגע, ואני שמעתי הס... על הסיפור שלך, ואני בא לבדוק. ואני אומר מתוך הלב, נו, סטאג'ר, מנהל המחלקה, רופאים גדולים הגיעו, לא עזרו. בורא עולם, רק אתה יכול לעזור לי. בורא עולם, אתה תציל אותי. ואותו סטאז'ר שואל אותי שאלות ושואל, ואז הוא אומר לי, תגיד לי, בבקשה, ניסו לך את התרופה הזו, את הבדיקה הזו, עשו לך? אני אומר, אני לא יודע, כבר עשו לי כל כך הרבה בדיקות. ואז אותו רופא אומר, טוב, אני מבקש בדיקה כזו וכזו, ואז הוא ניגש, ואז בואו נחשוב מה קרה. אותו סטאז'ר אומר, תראה, ישנו טיפול חדש, טיפול חדשני, אנחנו ננסה אותו. הוא אומר לי, מנסים את הטיפול. ולאחר שלושה שבועות מסירים את הרתיעה מעל העין, מעל העין הימנית, ובודקים, ואני לא רואה. ואז מסירים את הרתיעה מעין, מעל עין שמאל, ואני רואה. ואני רואה, ואני רואה דמויות, ואני מודה לו, ואני, ואני זועק אלוקים, תודה רבה. ואז אמרתי, הוא אומר, זכרתי. שאם בורא העולם אני אראה בעין אחת, אז אני אתחיל לשמור שבת, אני אניח תפילין, אני אלך לשיעורי תורה. ככה זעקתי. והוא אומר לי, תדע לך, הנה אני רואה בעין אחת. ולא רק זאת, הבאתי עשרה בחורים מאור עקיבא לסמינר. אותו בחור עלה לישיבת אור החיים ללמוד. אמרתי לו בשידור, תדע לך. זעקת מתוך הלב. כי התפילה שלך ישירות היא התפילה הטובה ביותר. יכולים לבקש עליך, יכולים להתפלל עליך, כולם, אבל התפילה שלך היא התפילה הטובה ביותר. וישמע אלוקים את כל הנער באשר הוא שם. בורא העולם מצפה שאנחנו נזעק, שאנחנו נבקש ממנו. זה טוב ללכת לקברי צדיקים, זה טוב ללכת לצדיקים, זה טוב uh, לתרום לקופות צדקה, נכון, אבל קודם כל אתה, קודם כל את, את כל הנער באשר הוא שם. אז התפילה הטובה ביותר, זה קודם כל התפילה שלך, התפילה שלך. אמרתי לו, סטניסלב, תדע לך. יכול להיות, אני לא יודע, אבל אתה זעקת וביקשת לראות בעין אחת. יכול להיות שאם היית זועק ומבקש לראות בשתי העיניים, יכול להיות שהיית רואה בשתיהם. הוא אומר לי, תראה, את אותה תפילה אני לא יכול לזעוק היום. אבל אם הייתי יודע, אז הייתי באמת מבקש על שתי העיניים. אבל בן אדם שלא רואה, ועכשיו הוא רואה בעין אחת, ועין אחת מזכוכית, אומר לי סטניסלב, הוא לא יכול כבר לבקש כמו שהוא לא ראה. חבל, אבל אנחנו לומדים מזה. וישמע אלוקים את כל הנער, את הקול שלו, ולא את הקול של אמא שלו. בואו נחשוב. אמא יושבת ומתפללת, איזו תפילה עצומה. כן, אבל התפילה שלך, התפילה שלך, עדיפה. וממשיכה התורה ואומרת, באשר... הוא שם. מה זה באשר הוא שם? אומרים לנו חז"ל, וככה כתוב במדרש, ורש"י מביא זאת: עמדו מלאכי השרת לפני בורא העולם ואומרים לו, אותו ישמעאל הולך למות בצמא, עדיף שהוא ימות בצמא. מדוע? מדוע? כי לעתיד לבוא בזמן נבוכדנצר, כאשר נבוכדנצר יגרש את היהודים מארץ הקודש. ועם ישראל יעברו ליד הערביים, ליד ישמעאל, והם יהיו צמאים מאוד, ויבקשו מן הערבים, תנו לנו לשתות. אותם ערביים ייתנו להם מאכל מלוח שמצמיא יותר, וייתנו להם נודות נפוחים. בנוד זהו כלי מאור, היו ממלאים מים, ו... ככה זה היה נראה נפוח, אז כאשר הם יראו ליהודים, הנה יש לכם נודות נפוחים, יחשבו אותם גולים, הם בוודאי מלאים במים, אבל מה הם עשו? הם נתנו להם מאכלים מלוכים, והגישו להם את הנודות הנפוחים באוויר, ואותם היהודים הצמידו את הפה ממש לפיה, ומיד לחצו לשתות, אבל בתוכם, בתוך הנודות, היה אוויר. והם מתו, כי נכנס לתוכם אוויר. אמרו מלאכי השרת לפני בורא העולם, בורא העולם, תראה מה קורה שם. עכשיו אתה נותן לו לשתות, עכשיו אתה תברא לו באר, והוא ישתה, שימות בצמא, כי לעתיד לבוא, בעתיד, הוא יגרום ליהודים למות בצמא. אז עכשיו ת תמית אותו בצמא. אומר להם בורא העולם, באשר הוא שם. כלל ראשון אמרנו, קודם כל תתפלל, תתפלל לי את על עצמך. דבר שני, באשר הוא שם. מה המציאות באותה שעה? אומר להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו ישמעאל צדיק או רשע? מה הוא עכשיו? האם עכשיו הוא רשע או עכשיו הוא צדיק? הוא עשה משהו עכשיו? לא. אה, אם הוא לא עשה עכשיו כלום, אז עכשיו הוא בסדר. אז אני דן אותו על שעת המעשה, ולא על לעתיד. אומר הזוהר הקדוש, וכך כותב הארי, כאשר האדם הולך לבקש מבורא העולם בקשה, דבר ראשון, תהרהר על תיקון המידות. תהרהר על תיקון המעשים. דבר ראשון, בוא תחשוב איך אתה מתקן את המעשים שלך. אבל אומר הארי ז"ל, בוא תעשה דבר נוסף. תיתן צדקה. והאריזל אומר שבשעה שאדם נותן צדקה, נותן צדקה לעני אז הוא מייחד שם הוויה. נסביר איך זה עובד לפי תורת הקבלה. הרי שמו של הקדוש ברוך הוא הם ארבע אותיות. אות יוד, אות ה', אות ו' ואות ה'. שם הוויה ברוך הוא. אומר האריזל, כאשר האדם נותן מטבע, המטבע... היא קטנה, אות י', יש לי יד, ביד יש חמישה אצבעות, זה אות ה', אז יש לנו את האות י' ואת האות ה'. כאשר אני מושיט את היד, אז יש לנו אות ו', וכאשר אני מניח את זה בידו של העני, יש לי אות ה'. זאת אומרת, אני משלים את שם ההוויה כאשר אני נותן צדקה. ובגלל זה יש עניין גדול לפני שאדם מתפלל. כתוב, שאדם לפני שהוא מתפלל שייתן צדקה. למה? כי כאשר אני נותן צדקה, אז בורא העולם אומר, יפה, מה הוא עשה עכשיו? מה הזמן שלו עכשיו? עכשיו הוא עשה צדקה? באשר הוא שם. אני לא מביט על זמן אחר, אני מביט על אותו זמן, על אותה שעה. על אותו רגע, מה הוא עושה? עכשיו הוא צדיק, הוא נתן צדקה, אז ממילא והוא מתפלל ישירות, אז אני יכול לשמוע אל הבקשה ולתחינה ולתפילה שלו. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת שני כללים. כלל ראשון, לפני שפונים לאחרים, לפני שמבקשים מאחרים, תתפלל, תתפללי את, וישמע אלוקים, את כל הנער. דבר שני, בואו נעשה מעשה טוב קודם. תתפללי, תקראי תהילים, תני צדקה. אה, יש עניין גם גדול, כתוב בספרי הקבלה, שכאשר אה, אה, מישהו צועק עליך, כתוב בגמרא, תולה ארץ על בלימה. כאשר אדם בולם את עצמו. אז אני עושה מעשה, מעשה גבורה. אז כאשר אני עושה מעשה גבורה, אני בולם, מישהו צועק, מישהו מדבר, אני רוצה להרים, תבקשי בקשה. למה? כי באותה שעה את צדיקה, אתה צדיק, ואז ממילא אתה יכול לבקש בקשות. זאת אומרת, שכאשר אני הולך להתפלל... אז אני צריך לדעת, אני הולך לבקש. אז קודם כל, בואו נעשה מעשים טובים לפני התפילה. בגלל זה חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת לפני התפילה. מכינים את עצמם לתפילה. אני נוסע לכותל, אז נכון, אדם נוסע לצדיק, אדם נוסע להתפלל, אז יש, יש מקובלים, הולכים לטבול, לא שאני אומר שצריך כל רגע לטבול, אבל עושים הכנות. למה? כי באותו זמן מה אתה? יש עניין להרהר תשובה, לתקן את ה... לחשוב איך אני מתקן את עצמי, איך אני נהיה טוב יותר לפני שאני מבקש מבורא העולם. ובגלל זה גם יש עוד עניין גדול, שיקבע בליבו, אומר החידה לפני התפילה, את המצווה הגדולה, ואהבת לרעך כמוך. בורא העולם רואה שאתה אוהב כל יהודי, ואהבת לרעך כמוך. בורא העולם רואה שאתה אוהב את בניו, אתה אוהב את ילדיו. אומר בורא העולם, אם אתה אוהב את האחים שלך, כי הם למה? כי הם בנים שלי, אז אתה גם הבן שלי. ואז ממילא אתה יכול לגשת ולבקש בקשות. אז בואו נסכם, שתי דברים עצומים יש לנו. דבר ראשון, תתפלא לי את, תבקשי את. דבר שני, שיהיה זמן טוב לתפילה. ואנחנו יכולים לגרום שהזמן יהיה טוב. נתינת צדקה, עשיית חסד, תפילה טובה. זה הזמן, זה נקרא זמן המסוגל לתפילות. זמן המסוגל לבקשות. אנחנו מרגישים הרבה פעמים שכאשר אנחנו בהתרוממות רוח, אנחנו יכולים לבקש מבורא העולם. ממה נוצרה ההתרוממות רוח, אם לא ממעשים טובים, מקדושה וטהרה שקבענו בתוך הלב? אז בוודאי ובוודאי שתפילה זה דבר עצום. אתמול בלילה, ככה בשעה אחת וחצי, ישבתי ואמרתי, אני צריך להכין הרצאות על תפילה. אז הכנתי. יש לי ילדה שבורא עולם ייתן לה חיים ובריאות ושתגדל בתורה ויראת שמיים. באה אליי ואומרת לי, אבא, אתה יודע, יש לנו כבר חופש. אמרתי לה, יפה. אמרת, רק שנייה, אסתי. אני, אני הולך לתת מחר הרצאה על תפילה. אולי את יכולה לכתוב לי שיר על תפילה? היא, יש לה כישרון, היא ילדה סך הכל בת 15, אבל יש לה כישרון מדהים בשירה. היא כל דבר מביעה את עצמה בשירה. אני רוצה להקריא לכם שיר שהיא כתבה לי. כן, היא כותבת שיר בנושא התפילה. רק תפילה אשא אל אלוקיי. רק תפילה אשא אל האור שבחיי. התפילה משדרגת, התפילה מחברת, בין המציאות לחלום, בין החושך לאור, בין אדם למקום. התפילה היא הכוח שבחיי, התפילה היא זאת ששומרת אל, עליי. שמרגישים נפחדים, שמרגישים כאובים, וכן בכל רגע, תפילה נושאים אל אלוקים. אז תפילתי אליך אלוקיי, שתשמור על כל חיי, שאעבור בין השבילים, ואדלג על המכשולים, עד שאגיע אליך אלוקים. איזה מילים, איזו עוצמה, איזו עוצמה יש. ואני אומר לך, בעיקר, אמא יקרה, בת יקרה, נערה, בחורה, אתן שממש התפילות אצלכם. הרי מה זו תפילה? זה שפת הלב. והרי מיד כשאת מתפללת, את מזילה גם דמעות. כן, זו התפילה. התפילה של ממש של שלמות. תפילה של בקשה. תפילה של לגשת לאבא. תפילה לבקש מאבא שהכל יהיה כראוי. בקשות מתוך זעקה מתוך הלב. ותבקשי על עצמך. תבקשי על כל דבר שתצליחי. ותבקשי כמובן גם. עלינו, על הבעל, על האחים, על עם ישראל. אבל אני חוזר ואומר, התפילה של האדם על עצמו, היא התפילה הגבוהה ביותר. לפני בערך 25 שנה, כך סיפר הרב יוספי, באחד הסמינרים של ארגון ערכים, הארגון הקדוש הזה, ארגון מיוחד, שמקרב כל יהודי, ממש מקרב את האדם לעצמו ואת האדם לבוראו. מספר הרב יוספי כך, על זעקה מתוך הלב. הייתה אישה תושבת קריית אונו, קראו לה סימה. סימה התקרבה לבורא עולם, סימה התחילה לשמור שבת, ובעלה לא. הגיעה להסכמה בינה לבין בעלה, שבעלה יעשה מה שהוא חושב, ושהיא שומרת שבת. הסכמה. מישהו פעם אמר לי, נו באמת, איך זה יכול להיות? אמרת לו, תראה, יש הרבה הסכמות בין בעל לבין אישה. בעל שואף כדורגל, אז הוא בשבת עוזב את אשתו ונוסע לירושלים, או לחיפה, או לתל אביב, ומהבוקר עד הערב כדורגל, והאישה נשארת. אז אפשר גם לעשות הסכמה כזו. כשהאישה נשארת, והיא רוצה לקרוא פרקי שירה, היא רוצה לקרוא תהילים, היא רוצה לקרוא ספר טוב, לשבת בבית, לנוח, גם אפשר, ולשמור שבת. והגיעה להסכמה כזו עם בעלה. והנה, יום אחד בעלה מגיע אליה ואומר לה, אשתי היקרה, תשמעי, אנחנו טסים לארצות הברית, את יודעת שזה היה חלום חיי. שלושה חודשים אנחנו הולכים ליהנות בארצות הברית, מחוף לחוף. אומרת לו האישה, תשמע בעלי, אין לי שום בעיה לבוא איתך, אבל יש לנו הסכמה. אומר לה, רגע, מה הסכמה? אתה יודע שבשבת אני לא נוסעת. מסתכל עליה בעלה, אומר לה, אוי, נו, באמת. מה עכשיו, אבל את יודעת מה, יש לנו שלושה חודשים. כל שבת נתכנן, שנגיע לאיזה מקום, וזה הכל. טוב, מתכננים, והם נוסעים ונוסעים, והנה יום אחד סופת שלגים. הם נוסעים, הם צריכים להגיע לאיזו עיר, ובעלה אומר לה, תראי, נגיע לעיר, אז אני בעיר יכול לטייל. אבל מה לעשות, הייתה סופת שלגים, והם נתקעו כמעט בדרך. ליד כל תחנת דלק בערך, uh, יש איזה הוטל, הוטל דרכים. והם נכנסו לשם, היה יום שישי אחר הצהריים. והבעל כל השבת כיתר, נו, לא חבל. מה, יכלנו לנסוע, היינו מתקדמים. היא אומרת לו, תשמע, מה לעשות? אני שומר את שבת. השבת היא מקור הברכה, השבת תשמור עלינו. מוצאי שבת, בעלה אומר לה, נוסעים. אומרת לו האישה, תראה, עכשיו מוצאי שבת, יש בחוץ שלג. בוא לא ניסע. הבעל כעס מאוד ואמר לה, איך אומרים? מספיק תקעת אותי פה כל השבת, עכשיו את רוצה להמשיך לתקוע אותי? והוא יוצא לדרך. הוא יוצאים לדרך, הרי לא מכירים טוב את הדרכים. ונוסעים, נוסעים, והוא נוסע ונוסע ונוסע ונוסע, ופתאום הוא מחליק לכיוון תהום. הוא מחליק, תראו, והם צועקים וזועקים, אלוקים תציל אותנו, אלוקים תציל אותנו. והמכונית נתקעת ככה באמצע המדרון, היא נתקעת באחד העצים. נו, שם הבעל על, על ההגה, האישה פצועה, שלושה ילדים מאחור. האישה ככה בכוחות אחרונים זורקת, אלוקים, תציל אותנו. אלוקים, תציל אותנו. היא נמצאת שם במדרון למטה, מי ישמע אותה? מי ידע שהיא למטה? יום... שמושלג. יום שיש ערפל, הם יידרדרו מאמצע הכביש, הרי מיד יורד שלג, מי ישים לב, וגם מי ידע שהם מי, מי חושב בכלל עליהם? והיא פצועה, ובעלה במצב קשה ביותר. שלושת הילדים מאחורה, והמכונית, אתם יודעים, מתנדנדת כל זוזה האישה זועקת לשני הבנים שלה מאחורה, צאו, צאו מהמכונית. ואז הם יוצאים קר בחוץ, והיא זועקת, אלוקים תציל אותי. ופתאום, למעלה, מחליקה מכונית בדיוק לאותו מקום. איך אומרים? מקרה, אה? Huh? מקרה, מעניין מאוד. בדיוק באותו מקום מכונית מידרדרת. ו... המכונית למעלה שומעת צפירות וצעקות, והיא מזמינה צוות חילוץ, ומצילים את האישה ואת הילדים. אמרה האישה, זעקתי לאבא, זעקתי לאלוקים, זעקתי אליו, תציל אותנו! ובורא העולם הציל אותנו. בזכות השבת, ובזכות, אני אומר לך, סימה היקרה, שהיום הילדים שלה, ברוך השם, גדלו, וממש לתפארת עם ישראל, ככה אמר הרב יוספי, היא זעקה מתוך הלב, תפילה ישירה, לצעוק, לצעוק מתוך הלב. אז יש לנו פה לימוד עצום, מהי התפילה הטובה ביותר. התפילה הטובה ביותר היא תפילה, קודם כל, ישירות בינך לבין בורא העולם. וישמע אלוקים את כל הנער, את הקול שלו שהוא הולך למות, ולא את הקול של אימא שלו, שבוודאי אנחנו מבינים שתפילה של אימא זה תפילה מתוך הלב, אבל בוודאי שהתפילה שלך, שלך עדיפה. אבל צריכים לדעת שבכדי שהתפילה שלנו תתקבל גם מתוך הלב, צריך באשר הוא שם. מה המצב? באיזה מצב אתה נמצא? האם את נמצאת במצב של מצווה? האם אתה נמצא? באיזה מצב אתה נמצא? במצב של זכויות או לא? אז מה עושים? אומר הארי ז"ל, גדול המקובלים, תן צדקה. וכמובן שעל ידי הצדקה אנחנו מייחדים שמו יתברך, י"כ ו"כ כמו שהסברנו. אבל כשאני נותן צדקה, עכשיו מה אני עושה? עכשיו אני במצב חיובי. עכשיו אני במצב טוב. וכשאני נותן צדקה להצלחת כלל עם ישראל, אז בוודאי שזו צדקה גדולה. צדקה לשם מצווה, צדקה. כמה? כמה שאתה יכול, כמה שאת יכולה. ואז יש לנו גם באשר הוא שם, בזמן הזה, זמן טוב, ואני זועק לאלוקים. זוהי התפילה הטובה ביותר, התפילה הרצויה ביותר, והתפילה המתקבלת ביותר לפני בורא עולם. ועל זה אומר דוד המלך, תפילה לעני כי יעטוף, ולפני השם ישפוך שיחו. תתפלל אתה לפני בורא עולם, ותגיד, אתה יודע שאתה עני, ולפני השם ישפוך שיחו את השיח שלך. שיר המעלות ממעמקים, ממעמקי הלב שלך, כי בוודאי אף אחד בעולם לא יכול לבקש את הבקשה שלי. מדוע? כי האדם מרגיש את החיסרון שלו הכי הרבה, יותר מכל אדם בעולם. אז אומר הסטייפלר, אבא של הרב קניאבסקי, לפני שאני אתפלל עליך כתפילה של צדיק, תתפלל אתה על עצמך, ואל תבקש מאחרים. ולכן אומרים חז"ל, שרחל אימנו לא נקברה במערת המכפלה, ולאה כן, כי עיני לאה רכות. מדוע נעלעה רכות? כי היא הייתה מתפללת לא להתחתן עם אותו רשע. אומרים חז"ל, הייתה עומדת בפרשת דרכים, ומתפללת ובוכה לא, לא להתחתן עם עשו הרשע, כי אמרו הגדולה לגדול. אבל רחל, אומר הזוהר הקדוש, ככה שמעתי מאחד המקובלים של הדור, הרב שמואלי, היא לא התפללה בפרשת דרכים. לכן היא נקברה בפרשת דרכים בדרך בית לחם. ובגלל זה היא לא נקברה, איפה? בקברי אבות, בחברון במערת המכפלה. כי הרי כל האבות והאימהות היו מתפללים. אבל רחל, אם נסתכל טוב בתורה, היא מבקשת מיעקב שיתפלל עבורה. היא אומרת ליעקב, ואם אין, תתפלל, ואם אין לי ילדים, אז מה יקרה? אז... אם אין לי ילדים, תתפלל עבורי. לא, תתפללי את עבור עצמך, תתפלל אתה עבור עצמך, כי זוהי התפילה הטובה ביותר. תודה רבה.